אלה שלא, לא תמיד הצליחו. זה באמת זכות גדולה. כמובן שהיצר הרע, שהוא רואה שבחורה צעירה, 18, 19, נכנסת למדרשייה ומתחזקת ברוחניות ובשיעורים וכו', אז כמובן שהוא מתחיל להכניס לה כל מיני רעיונות בראש. אבל צריכים להיות חזקות, לדעת לא ליפול בפח של היצר הרע. ביקשו ממני כאן לדבר על גזל ולשון הרע. בדרך כלל שהולכים לישיבה או למדרשייה, גזל זה לא הנושא. לשון הרע כן, במיוחד כשמדובר בבנות שאוהבות לפטפט, אז ככה על הדרך מתוך כוונה טובה יוצא גם לפעמים מילים שאסור לומר. לשון הרע, הגמרא אומרת, כמעט כולם נכשלים בזה, אבק לשון הרע. הלוואי שזה היה רק אבק. לדור הזה זה הרבה יותר גרוע מאבק, זה כבר ערים של חול. זה לא אבק. אבל גזל, היית מצפה מאנשים שהם בני תורה או בנות תורה, לדעת שזה דבר חמור. יש איזו בדיחה עצובה באיזו ישיבה של כביכול בני תורה, אחד שם שם בקבוק חלב במקרר כל יום. אז הוא רואה אחרי יום, חצי מהבקבוק שתו לו כבר. זה פרטי שלו. אז הוא שם למחרת מדבקה, פרטי. בא למחרת, שתו לו עוד פעם חצי. מה הולך פה? מה כתבתי פרטי? כתב למחרת, פרטי, אני מקפיד. לא לגעת. בא למחרת, שתו לו חצי. אומר, מה זה? אנשים אין להם פה יראת שמיים. הוא בא, אומר לו, לרב, מה אתה אומר על זה? אנשים פה לומדים כולם גמרא, מוסר, בסוף גזלנים, איך זה יכול להיות כזה דבר? הרב אמר לו, אני אכתוב לך מדבקה. כתב לו, חלב עקום, לא חלב ישראל. שם את זה על זה, אף אחד לא נגע. אנחנו לפעמים מתנהגים כמו שוטים הכי גדולים שיש. חומרה של חלב ישראל, מקפידים בקנאות, וואו, מה אתה אוכל חלב עקום, חלב נוכרי, שגץ, אתה רש המרושה. אבל גזל, שזה איסור מהחמורים ביותר בתורה, מתגלגלים על זה. גזל אחד, אני צריך לחזור בגלגול. לא מתגלגלים על חלב ישראל, זה בטוח. גם לא נכנסים לגיהנום על זה. על גזל יש עונשים קשים מאוד. אני צריך לחזור בגלגול על זה. אפילו הגיהנום לא מחפר על זה. בזה מחפפים. בחלב ישראל הדוקים. למה? עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו. הרי בסופו של דבר, מה זה חלב ישראל? זה אותו חלב כמו החלב עקום, זה שניהם באו מפרה. ההבדל היחיד שפה יהודי השגיח על זה שלא החליפו את זה עם עוד משהו ושם לא השגיחו. אז בדרך כלל חברות גדולות שמוכרות חלב, מה להם להסתכן עכשיו להביא חלב חזיר או חלב גמל? קודם כל זה עולה הרבה יותר יקר. דבר שני, מאיפה הם יביאו? זה נגד הקו ייצור שלהם. סיכוי שיקרה כזה דבר זה אחד למיליארד. מאוד מאוד לא מסתבר. אבל גזל זה, ברגע שאדם נכשל בזה, אז צריך לדעת. לכן גזל זה לא רק לא לגנוב או לא לגזול. אתם יודעים מה ההבדל בין לגנוב ללגזול? יש כמה ביטויים בתורה. יש גזל, יש גניבה, יש חמס. מה כל המילים האלה? גזל זה שגונבים מבן אדם והוא רואה בפנים שלו. דוגמה, נכנס לחנות, יש מוכר מעבר לדלפק, רואה משהו על החנות, אומר, אני לוקח את זה. בואי נתשלם, אומר, לא משלם, שלום. יצא והלך. גנב זה מאחורי הגב שלך. המוכר הסתובב, שם את זה בכיס. מה יותר גרוע דרך הגב? גנב, הרבה יותר גרוע. חיכית כבר שאני אשאל את השאלה. ראיתי אותך כבר דרוכה. למה הגנב יותר? אם כבר התחלת, אז למה? הוא מתחבא מהשם. הוא אומר, יאללה, לקחתי, שלום, פה אתה מטה, ואתה מתחבא ממי. יפה, אבל צריכים קצת לחדד את מה שאמרת. זה בני אדם ולא מפחד מהשם. בדיוק. הגנב, הגזלן, מצפצף על בני אדם ומצפצף על השם. בשבילו הם אותו דבר.
לא אכפת לי לא מזה ולא מזה. אבל הגנב, הוא פוחד מהבן אדם, לכן הוא עושה את זה מאחרי גבו, והוא מצפצף על השם. אז בעצם אצלו השם פחות מבני אדם, אז הוא יותר גרוע. ומה זה חמאס? חמאס זה בכוח. כמו שבאו לכאן הערבים לארץ הקודש וגנבו אותם מאיתנו. והם מוכרים לכל העולם תלוק שאנחנו גונבים אותם מהם. זה דרכם של הגנבים, החמאסניקים, ולא סתם השם גלגל שהם יקראו לעצמם חמאס. אמנם הם התכוונו למילה בערבית, אבל בלשון הקודש חמאס זה כאלה שגונבים בכוח הזרוע. כי שמם כן הם. כאן תמיד ישבו יהודים, עוד לפני שבכלל היה אסלאם, הרבה שנים לפני זה, אנחנו מדברים פה על 2000 שנה לפני שהתחיל בכלל האסלאם, כבר היה לנו כאן בית מקדש ומדינה של יהודים והכל, דוד המלך ושלמה המלך וכולם, והמלך חזקיהו ועוד כמה. וכל העולם יודע וקוראים את זה בספרי ההיסטוריה, וכולם משתפים פעולה עם הבלוף הזה. מהו הבלוף? הבלוף הגדול, הבלוף הגדול שנקרא העם הפלסטיני, שלא היה כזה דבר בכלל, סתם המצאה של לפני 50 שנה, זהו, פחות. לפני זה לא היה כזה עם, סתם אוסף של ערבים היו פה, אף אחד לא קרא להם פלסטינאים. פתאום לקחו את השם של הפלישתים והחליטו לאמץ את זה, והבלוף תפס. במקום פלסטין, פלסטיניאן, זה נשמע אותו דבר. והעולם עם האנטישמיות שלו משתפים עם זה פעולה. והדבר השני, אחרי שדיברנו קצת על גנבות ועל גזל וכו', זה צריך דרך אגב יראת שמיים, לא לגעת בלי רשות גם. לא רק לא לגנוב, אפילו להשאיל, שואל שלא מדעת. לפעמים הבן אדם לא נמצא פה, משתמשים בלי רשות בדברים שלו ומחזירים אחר כך. מי אמר, אולי הוא לא מוכל. צריך להיזהר בזה, במיוחד שגרים במגורים משותפים, זה מאוד נפוץ. אין לו משחת שיניים, אז הוא משתמש בשביל החבר או החברה במקרה הזה. שמפו, אותו דבר. אני יודע מה, מגבונים, כל הדברים האלה. לכן צריכים לדעת להיזהר מזה מאוד, זה יצר רע ענק. כי אומרים, מה כבר גזלתי, אפילו לא חצי שקל. מה, אדם נורמלי מקפיד על חצי שקל? תתפלו. כי זה מצטבר לאחד ועוד אחד ועוד אחד, אחרי שנה זה כבר נהיה 100 שקל. הגמרא הביאה דוגמה מאחד שלקח חתיכת קסם מגדר מעץ. שבר איזה קסם כדי לנקות השיניים. ובא על הגדר, צעק לו מהחלון, גזלן. אמר לו, לא, אמר שגזלתי זה לא שווה פרוטה אפילו. מה זה, זה גזל זה? מה יש בזה? חתיכת עץ קטנה. הוא אומר לו, כל אחד בא וגוזל אותו דבר, בסוף לא נשאר גדר. כן? ככה זה העולם. אז כל אחד אומר, גם דרך אגב, אדם שלוקח בלי רשות דוגמה שמפו. אז היום זה 10 אגורות. עוד יומיים זה עוד 10. בסוף השנה זה מצטבר, רק הוא לא זוכר. מה כבר לקחתי? בסוף השנה הוא פתאום נכשל ב10 שקלים גזל, וזהו, זה דין פרוטה כדין 100. וזה כל זה, זה איסורים דאורייתא. עכשיו אני אגיד לכם דוגמה. אם אדם יביאו לו סטייק מחזיר, ממתי הוא נכשל מהתורה? אם הוא מתחיל לאכול את הסטייק. הוא צריך לאכול כזית. שיעור אכילה, זה 28 גרם. מים הוא אוכל פחות, גם כן אסור מהתורה, חצי שיעור, אסור מהתורה. אבל ממתי נותנים לו מלכות? אם מזהירים אותו, אסור לאכול חזיר. אם הוא אכל כזית ומביאים אותו לבית דין, נותנים לו מכות עם שוט. אם הוא אכל פחות, זה גם אסור. עכשיו, אם אני אביא אל אחת מכם סטייק, ויגיד לה, תתאמי ביס קטן. לא כזאי, ביס קטן, הנה חתך, אני יודע מה, 5 גרם. תמיד תראי איזה טעים, מי כאן תאכל? יש כאן מישהי שתיתם מהחזיר, ברוך השם. אם הייתי נותן לכם דוגמה 1,000 שקלים לטעום, לקחת ביס מהחזיר, כלומר יש פיתוי פה, 1,000 שקלים, מי הייתה אוכלת? אף אחת. אם הייתי מציע לכם 10,000 שקלים, ביס אחד מחזיר, אף אחד לא הייתה אוכלת, 10,000 שקלים.
ואם הייתי מציע לכם 100,000 שקלים, ביס מחזיר, ביס אחד, חצי שיעור. 100,000 שקלים, את יכולה להתחתן ברווח, ראיתים איך שתרצי. את כבר עורכת דין ממולחת כבר, עושה חשבונות. דרך אגב, זה לא מדויק. העוונות נמחלים שעושים תשובה אמיתית. דרך אגב, את יודעת למה העוונות נמחלים ביום החתונה? מה שייך יום כיפור לחתונה? יום כיפור צמים ובוכים, חתונה רוקדים ואוכלים. להיות ימים שמחים. מה? מה, חתונה זה יום אבל? לצערנו הרב, אצל חלק מהאנשים את צודקת. יש אנשים שמתחתנים בעל כורחם, ההורים שלהם מכריחים אותם, או שהחברה, לחץ חברתי, או שהם כבר אמרו שכן, ואחר כך הם מצטערים על זה, אבל הם מתביישים להודות. אז באמת יום החתונה אצלהם זה יום תשעה באב. אתם, שלא יהיה לכם שום, חס וחלילה, שלא יהיה לכם שום טעות כזאת. קודם כל, צריכים לדעת להיות זהירות מאוד את מי בוחרים לחתונה. זה דבר ראשון. צריך הרבה ייעוץ, צריך ללמוד את הנושא הזה לעומק. דבר שני, אם את מרגישה אחרי שכבר אמרת כן ועשו לחיים, ואת מרגישה שגילית על הבחור משהו לא קשורה, מיד צריכה לרוץ לרב תלמיד חכם ולהגיד לו, או שאם יש לך רגשות מעורבים או ספקות, אפילו שכבר אמרת כן, אסור להתחתן אם יש ספק, ככה אמר הסטייפלר. זהירות חמורה, עדיף להיות רווקה מאשר להתחתן עם מישהו שיהיה לא השידוך שלך. כי זה נורא והיום, זה עונש נוראי לחיות 30 שנה עם גבר שהוא לא מיועד לך משמיים. זה נורא והיום, זה ממש גיהנום בעולם הזה. מי אמר את זה? זה טעות חמורה מה שאמרת. זה לא נכון? מה פתאום? אז הרפורמים מתחתנים גבר עם גבר מתחת לחופה, זה גם כן משמיים? ברור שלא. נו, אז מה? זה נגד רצון השם. מי אמר לך שזה רצון השם? אדם צריך לבחור מי הוא השידוך שלו, הרמב״ם כותב. אז כל אישה שתרים עם בעלה, תגיד, וואי, בטח זה לא... לא, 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 אל תקפצי, אל תהי קיצונית, קופצת מקצה אחד מיד לקצה השני של העולם. לא, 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 רגע, רגע, רגע. את כבר מדברת אחרי שכבר התחתנו בהנחה וזה השידוך המתאים, אז צריכים לדעת לעבוד על עצמך. אדם יכול לאבד את השידוך האמיתי שלו בגלל התנהגות לא טובה. זה ודאי. אפשר לא מתנהגת צנוע או לא מתנהגת יפה ועושה שטויות. היא יכולה בסופו של דבר לאבד את השידוך האמיתי שלה, זה כן. אותו דבר האיש. הוא עושה דברים לא קשורה, הוא מפסיד את השידוך שלו. ולכן יש גירושין הרבה פעמים בגלל מידות רעות, או בגלל חמדנות, או בגלל כל מיני דברים אחרים. אבל עד שבוחרים עם מי להתחתן, יש בזה קריטריונים. למשל, אם בא לך בחור שלא נוגע בספר, לא לומד, הולך למנחה וערבית, 5 דקות שומע דבר תורה ביום וזה. מי שתתחתן עם אחד כזה, אין טיפשה יותר מנה בעולם. הוא נאה וחמוד וחביב ואני יודע, מתני לו את כל המחמאות שאת רוצה. משפחה טובה, ייחוס, הכל טוב, אבל הוא לא נוגע בספר, לא לומד. אדם שלא לומד לעולם לא יכול להיות מקושר להשם, אין לו יראת שמיים. שערה הכי קטנה הוא נופל. לא מביאים ראיות מהשידוכים שבתורה, כי אם אנחנו הולכים לפי ההלכה, זה הרי מוזר, מה זה, אליעזר הולך, עושה סימנים ובא לו עכשיו רבקה, כולם שואלים את השאלה הזו, ואם היה במקום רבקה באה איזה מחבלת, מה, המחבלת לא מציעה קפה לפעמים? אז מה, אם עכשיו הייתה באה מחבלת, זה דברים עמוקים, אנחנו מהחומש לא מביאים קושיות. אנחנו יש לנו את מסורת הרבה. רבי עקיבא זה לא חומש. מה? רבי עקיבא ורחלי, בבלב. אמרה רחל, אבא שלי קלה בסבוע, ועקיבא. רחל, זו שאלה יפה. רחל, למה היא רצתה אותו? את יודעת למה? בגלל המידות. רגע, רגע, היא ראתה שיש בו כבר מידות טובות. אבל תגידי, היא הסכימה להתחתן איתו או שהיא קודם...
רגע, רגע, אבל היה לה תנאי. אני אתחתן איתך אך ורק אם אתה מתחייב לשבת וללמוד תורה. זאת אומרת, אני מתחתנת איתך ואני לא רוצה להיות איתך בכלל. סע לישיבה, אני אהיה לבד. כמה שנים היא הייתה לבד? 24 שנים. כשאת היא מוכנה לעשות כזה דבר, אז נדון בסוגיה. הנשים של היום, הן לא יכולות להיות 24 דקות בלי הבעל שלהן. שלא לדבר על 24 ימים או 24 שנים, כן? אבל עוד פעם, נחזור רגע לעניין. שידוכים, שידוכים, כתוב בגמרא, מסכת סוטה עמוד ב', מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. ומה כתוב שם? צנועה לצדיק, פרוצה לרשע. אצל נשים לא משתמשים בביטוי צדקת או רשעית. רק אצל הגברים יש צדיק ורשע. אצל אישה יש צנועה או פרוצה, זה הכל. אם את צנועה יש בך הכל, אם את פרוצה אין בך כלום. מה זאת אומרת? מה, אני אוכלת כשר? אני קוראת תהילים? אני שומרת שבת? אבל אני מסתובבת פרוץ ברחוב, אין לך סיכוי להגיע לעולם הבא. אין לך סיכוי, את מחטיאת הרבים. זה לא אבון רגיל. דוגמה, אישה אכלה לא כשר. יש לה עבירה אחת בינה לבין השם. עשתה את זה 100 פעמים בשנה, יש לה 100 עבירות. מגיע אלול, היא עושה תשובה, יום כיפור, ייתכן מאוד שנמחלו כל המאה העבירות האלה, נמחקו לה מהתיק. דילית. דוגמה, אישה נכשלה בהרבה לשון הרע, דיברה שעות על גבי שעות על חברה של הלשון הרע. הגיע אלול, היא שמעה בדרשה שמצוות בן אדם לחברו, ראש יום כיפור לא מחפר, אז צריכים ללכת לבקש מחילה מהחברה. היא פנתה לחברה שלה, דיברתי עלייך 300 ימים רצוף לשון הרע. אני אובססיבית לגבייך. לא יודעת מה, קנאה, כעס, לא מוצא חן בעיניי שאת יותר רזה ממני, שאת יותר גבוהה או יותר נמוכה ממני, או לא יודע מה, כל אחת והשיגונות שלה. ולכן זה העביר אותי על דעתי, ודיברתי עלייך לשון הרע, ועכשיו אני מאוד מצטערת על זה, ובאתי לבקש מחילה. אם מתמזל מזלה ויש לה חברה עם לב טוב, והיא מקיימת, המעביר על מידותיו, מעבירים לו כל פשעיו, נכון? חברה שלה יצאה easy going, לא קפדנית, לא נקמנית. אמרה לה, טוב, אני דווקא מעריכה את זה שאת אמיתית ובאת לבקש מחילה, נותנת לה חיבוק, מחול, מחול, מחול. 300 ימים של לשון הרע, 100 מיליון עבירות נמחקו ברגע. אבל יש דבר שלא נמחק, אין מה לעשות. אישה שמסתובבת עם מכנסיים צמודים, חצאית קצרה מעל הברך, שרבולים קצרים מעל המרפקים, וי פה פתוח, וי מאחורה, בגדים צמודים לגוף, כל מיני כתובות פה, ואם היא נשואה והיא לא מכסה את הראש, כל שנייה שלה, זה העבירה הכי חמורה בתורה, כל שנייה. זאת אומרת, היא עכשיו הולכת לעבודה, דוגמה עובדת במשרד, יושבת שם 8 שעות ביום. כל מי שנכנס, גם נשים, לא רק גברים, גם אפילו אישה נכנסת ורואה שהיא לבושה כזה פרוץ, אז זה חילול השם. אמנם האישה, היא לא מסתכלת עליה מבחינה אינטימית, כן? אבל למרות שגם היום יש הרבה סוטים, גם זה אפשר לדעת כבר היום. אבל בהנחה וזו אישה דתייה וכו', והיא נכנסת ורואה מישהי לבושה פרוץ, והיא אומרת שומו שמיים, איזה חילול השם, זה חילול השם. ואם גבר נכנס ומסתכל עליה לא צנוע, זה היא נכנסת בקטגוריה של מחטיאת הרבים. ומחטיאת הרבים, כל העבירות של כל של מי שמסתובב ומסתכל עליה, נכנס לה לחשבון. כל מי שיסתכל עליה באותו יום, הכל נכנס לה לחשבון. ואם היא מכניסה תמונות שלה בפייסבוק, וכל המקומות האלה, טוויטר, לא יודע איך קוראים לכל המקומות האלה, ומסתכלים על זה אלפים של גברים בשנה, כל פעם שמישהו מסתכל ומערער, נכנס לה איסור חמור לתיק. אחרי 30 שנה שהיא עושה את זה, יש לה 200 מיליארד עבירות. איפה התחפה? איפה תמחק את זה עכשיו? לכן עם צניעות לא מתפשרים ולא משחקים משחקים אפילו דקה בשנה. תזכרו, אני אתן לכם הצעה הכי חשובה לחיים. מה שלא יהיה, בדבר הזה אף פעם שלא טיפלו. כל שאר הדברים אנחנו לא מלאכים.
אם ניפול, נעשה תשובה, נתחנן להשם, יהיה בסדר. אבל בזה, זה פצצת אטום. יש פצצה, יש רימון, יש פצצה ממטוס, יש פצצה של טנק. זה צניעות, זה פצצת אטום. זה לא פצצה רגילה. כל מי שנופלת בדבר הזה, ממש רחמים עליה. ובאמת הרווח הוא כלום, אפס. כי גם אם גבר נותן לך תשומת לב על הדברים האלה, זה דבר בהמי. לא דבר אמיתי. מזה לא יצא שום שידוך. מזה לא יצא שום דבר טוב בעולם. חוץ מתאווה וניצול, כלום לא יצא. תסתכלו על תרבות הגויים, איך הכל בנוי שם. סתם, הכל בהמי. גוף לגוף, וזהו זה. אין כלום מעבר לזה. אבל אצלנו בתורה זה הרי הרבה מעבר לגוף. הגוף זה החלק הפחות חשוב בעניין. מכל מקום, יש כמה דברים שאתם צריכים לדעת, אם כבר נמשכנו לנושא הזה. קודם כל, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. אם את מתנהגת בפריצות, ייתנו לך איזה צ'ח צ'ח מצוי, או איזה שבבניק, או איזה אחד שנראה בן תורה, אבל באמת הוא רקוב מן היסוד. למה קיבלת אותו? באשמתך, כי את מתנהגת בחוסר צניעות. תדעי לך, זה גמרא מפורשת, זה לא אני אומר. זה גמרא איפה, מזווגים לו לאדם זיווג לפי מעשיו. פרוצה לרשע, למרות שהוא נראה צדיק, כובע שחור, ג'קט, חולצה לבנה, ציציות בחוץ, נראה מסמיד, למדן, הכל הצגה. בחדרי חדרים עושה את הדברים הכי נוראים. וזה נראה כאילו, הנה, תראה, הפרוצה הזאת קיבלה בן תורה, שטויות. לא היה ולא יהיה כזה דבר, יש בחור לא שקרן. פרוצה לרשע, צנועה לצדיק. רוצה צדיק? תתחילי להזיע. להילחם ביצר הרע, לא יותר מדי איפור, לא יותר מדי צבעים, סולידית, קלאסית. את יכולה ללבוש בגנים, אם יש לך את הכספים, תלבשי בגנים הכי יפים שיש בעולם, בתנאי שהם על פי גדרי ההלכה. זה עצה הכי טובה לחיים. מי שמכם תזכור את החמש דקות האחרונות שדיברתי, זה יצילה את כל החיים ואת העולם הבא. ומי שתתעלם, תשלם ביוקר. זו האמת. אדם צריך להתמודד עם ההשלכות של מעשיו. כמו שכתוב בתנ"ך, משלם לאדם כפרי מעלליו. לא כמעלליו, כפרי מעלליו. מה זה פרי מעלליו? מה ההבדל בין מעלליו לפרי מעלליו? מי יכולה להגיד לי? מעלליו זה מה שהוא עשה לעצמו, פרי מעלליו זה כאילו בנו שם. עד קרוב. מה עם העורכת דין שם? מה? אין לך עדיין תשובה. האמת שהיית קרובה אליה. היית קרובה. באמת שבאמת... שפרות שלה זה הפירות, זה בדיוק כמו שאדם יכול לרוטה בעולם הזה. נכון. זאת שאתה יצרת לעצמך. יפה. אז בינך לבינה נתתם את התשובה. אדם לפעמים, דוגמה, אישה התלבשה לא צנוע ואף גבר לא ראה אותה באותו יום. נגיד שהלכה לזה אזור נידח ולא היה שם גברים. אז למזלה, חוץ מעצם זה שהיא עברה על רצון השם, לפחות לא נכנס לה 1,000 עבירות או 5,000 עבירות אם היו הולכים גברים ומסתובבים ומסתכלים עליה. אז הפירות של המעשה שלה אין להם, אין פירות. לא יצא מזה הכשלת הרבים. לעומת זאת, אם התלבשה שעה לא צנוע, והתחרתה, רצה להחליף בגדים, ובשעה הזאת הסתכלו עליה 100 גברים, יש עכשיו עוד 100 עבירות שזה פירות של המעשה שלה. לטוב ולרע. למשל, את משכנעת את חברה שלך כל יום לקרוא שעה תהילים ביום, נגיד. ויד עכשיו לא קרה בכלל. עכשיו בזכותך היא קיבלה על עצמה כל יום לקרוא שעה תהילים. מהיום והלאה, כל יום שהיא קוראת תהילים, זה נכנס לך לחשבון. עשית פעולה של קירוב, של הוכיח תוכיח את עמיתך, מה הפירות של הפעולה שלקחה לה 5 דקות? 5 דקות שיחה עם חברה, הפירות שיצאו מזה זה 20 שנה תהילים. שעה כל יום, כל זה נכנס לך לחשבון, איזה רווח יפה. ב5 דקות הרווחת מיליוני מצוות. כי החברה שלך מקבלת שכר מלא על כל שעה תהילים, וגם את מקבלת על השעה שלה. גדול המעשה יותר מן העושה. אם את משכנעת את החברה שלך לחדר להתחיל לקרוא תהילים כל יום, השעה שהיא קוראת היא מקבלת שכר מלא ואת מקבלת קצת יותר ממנה. היא מתאמצת ומרוויחה,
ואת לא עושה כלום ומרוויחה יותר ממנה. למה השם עשה את זה? תארו לכם שיש סוכן נדלן, הוא צריך למכור דירה פה בארנוף, 8 מיליון שקלים. כמה עמלה משלמים לסוכן? 2%, 3%, כלום. 160 אלף נגיד, זה העמלה שלו. אז הוא עבד שנה על הדירה הזאת, הראה אותה 50 פעם, הלך, חזר, נסע, עוגמת נפש, סוף סוף בא קליינט. תארי לך עכשיו שיש כזה דבר, בעל הדירה מקבל 8 מיליון שקלים, והסוכן נדלן מקבל 8.5 מיליון. יותר מבעל הדירה. לא רק שלא מקבל 2%, מקבל 102%. יש כזה דבר בעולם? אתם ראיתם פעם ברוקר, סוכן מחירות שמקבל יותר מבעל הבית? יש כזה דבר? אין כזה דבר. רק אצל השם יש כזה דבר. כדי לעודד קירוב, להיות מקרב יהודים אליו, לך, תשתדל, כדאי לך, אתה מרוויח הרבה. וגם להפריש אנשים מן החטא. בואו רגע נדבר כמה דברים חשובים מאוד. קודם כל צריכים לדעת, מהו הכלל הראשון בשידוכים? זה עומד לתפוס אתכם עוד כמה חודשים, תהיו מוכנות. דבר ראשון, עכשיו אנחנו הולכים 1, 2, 3, 4, סעיפים. כדאי לך לרשום, סעיף אחד. מהו הדבר הראשון בשידוכים שבודקים? מציאת חן. יפה מאוד, מי אמרה את זה? אני. את. מצוין. דבר ראשון, מציאת חן. ככה אמר חזון איש, ככה אומרים גדולי ישראל. זאת אומרת, הציעו לך בחור נפלא, תלמיד חכם, שקדן, מידות טובות, ראית איך הוא נראה, ממש לא מוצא חן בעינייך. לפעמים אפילו מעורר דחייה. לפעמים אין כלום, ולפעמים ממש יש, לא רוצה להקטע מן הגועל, אבל דחייה. ואם אצלו, מה זה אומר? אם אין דחייה, אבל הוא לא מוצא חן. אז הסטייפלר אמר שאם יש קצת משיכה, איליה וקוץ בה, היא לא מושלמת, זה לא ממש הטעם שלי, אבל יש על מה לדבר, כדאי לנסות פעמיים שלוש. לפעמים זה מתפתח לאהבה גדולה מאוד. אבל אם רואים שיצאו 3 פעמים וכלום לא גדל, שום דבר, הכל קרח, סתם פגישה כמו שיושבים בדואר עם הפקיד, מדברים, שיחה, אבל זה לא, אין משיכה אינטימית. זאת אומרת, אני לא רואה את עצמי נמשכת לגבר הזה, אוהבת אותו, רוצה להיות איתו וכו', צריכים לעבור הלאה. ואם השטחנים לוחצים, הוא יש לו ייחוס, הוא נכד של גדול הדור, הוא בן של גדול הדור, הכל בלבולי מוח. לא בונים יחסים על ייחוס. תארי לך שהיית צריכה להתחתן עם אסף, איזה ייחוס היה לו. אבא שלו זה יצחק וסבא שלו אברהם, שני האנשים הכי חשובים בעולם. והיית צריכה לחיות עם כזה אחד פרא אדם באותו חדר. יש בושה יותר גדולה מזאת. ייחוס. ראיתי כבר אנשים שיצאו מגדולי ישראל והם פירי אדם. לעומת זאת ראיתי אנשים שיצאו מאנשים פשוטים, בורים ועמי ארצות, והם בני תורה לתפארת. לא ליפול בפח הזה שנקרא ייחוס. מה שכן, אם מציעים לך 2 בחורים, שניהם בני תורה, שניהם מידות טובות, שניהם צדיקים, שניהם מוצאים חן בעינייך, ואחד ממשפחה של חכמים עם ייחוס והשני לא, תני עדיפות לזה עם הייחוס. יש לו עדיפות קלה. אבל זה ודאי הדבר האחרון ברשימה הייחוס. קודם כל, בודקים את הבן אדם. אז יש משיכה או לא? יפה מאוד. מציאת חן יש. מה הלאה? הרב, אם יש מציאת חן, אבל הוא משעמם. חלק מהמציאת חן זה כימיה. כימיה, בעברית אומרים כימיה, באמת צריך מכנה משותף, נושא שיחה, דברים ששנינו אוהבים לעשות. זה כלול בעמד. כן. אפילו חייב כימיה. חייב כימיה, מה? אם לא, מה יעשו? יהיו רומד. מה יהיו? רק יקיימו יחסים מדי פעם וכל השאר יהיו אילמים? איזה מין יחסים אלה? צריכים להיות חברים הכי טובים, בעל ואשתו. מלבד האינטימיות שביניהם והעניין של גבר ואישה, הם צריכים להיות החברים הכי טובים זה של זה.
זאת אומרת, נהנים להיות ביחד, אפילו ללכת לקניות ביחד, ללכת לאכול גלידה ביחד, לשבת בסלון על כוס קפה ולדבר על כל מיני עניינים. אבל יש אנשים שהם נמצאים ביחד והם נהנים מההימצאות, כאילו אחד של השני ביחד, אבל אין להם שיחה ממש וואו. אז מה עושים? שניהם יושבים ומסתכלים אחד על השני ככה אילמים וממצמצים בעיניים? נהנים מההימצאות ביחד, ויש אנשים שהפוך, כאילו יש להם הרבה שיחה, שניהם אולי כאילו, לא יודעת, שניהם כאילו אולי נכון משהו. אבל הם לא מתרגשים כאילו אחד מהשני. אז צריך שיהיה את שניהם, גם להתרגש אחד מהשני, גם להימשך אחד לשני, וגם דברים משותפים שיש לנו על מה לדבר. לא חייבים להיות בהכל אותה דעה, ובהכל אנחנו על אותו גל, על אותו דף, לא. יכול להיות שיש דברים שהוא אוהב ואת לא אוהבת, או הפוך, בסדר, אבל יש דברים משותפים, יש נושא שיחה, יש על מה לדבר. מה עכשיו הבחורה תצא לשעתיים, שלוש פגישה עם בחור, והוא יושב שם כמו אילם. אפשר לבנות ככה בית? נכון או לא? זה לא מציאותי. אז צריכים מציאת חן, צריך יראת שמיים, צריך שיהיה אוהב תורה, צריך שיהיה לו מידות טובות, זה חשוב מאוד. היום בדור הזה זה קריטי אפילו. לא כעסן, לא אדם קפדן, לא קמצן, זה נורא והיום. לחיות עם אדם קמצן, יש עונש יותר גדול מזה. נכון, צריכים לבדוק עם ה... איך אומרים? רזומה? איך אומרים זה בעברית? הרזומה? אה? קורות חיים של השידוך, לבדוק עם הממליצים. דוגמה, אם הוא נתן אחד הממליצים, חבר מהישיבה. צריכים לשאול אותו. תגיד לי, איך הוא בענייני ממון? אז צריכים לבדוק עם חבר של חבר. תן לי שם של מישהו אחר מהישיבה. תן לי מישהו אחר מהישיבה, כן? צריכים לבדוק את הדברים האלה. אבל בדרך כלל קמצנים רואים כבר בפגישה ראשונה. תזמיני עוד כמה דברים במסעדה ותראי מה יהיה. איך הוא מתחיל להזיע. מה את זה? מה את רוצה את הדג הזה? יש כאן דג אחר, ראית את זה? זה כבר אומר. כמובן, לא מדובר עכשיו על בחור שהוא בן תורה ואין לו כסף, את יודעת, זה מראש, הוא עני, אין מה לעשות. אז עד רבה, אז את צריכה מראש כבר לרחם עליו. אל תקחי אותו למסעדת יוקרה, זה ודאי, כן? בכל אופן, רבותיי, זה באמת הרבה, אני מקבל תלונות מנשים שהבעלים שלהם קמצנים, כל פעם שהיא חוזרת מהסופרמרקט, שלוש שעות מריבות, טוב שזה לא מגיע לאגרופים. הוא זוהם, הוא זורק מילים, למה קנית את זה, שם זה חצי מחיר, זה היה מבצע. נורא זה, קשה מאוד ככה לנהל בית. דרך אגב, קמצנות זה נובע מחוסר אמונה. מי שקמצן, זה מראה שאין לו אפילו אחוז אמונה בהשם. בגלל שזה סותר את מה שהתורה מבטיחה. התורה אומרת שכל צורכי האדם קצובים לו מראש השנה ועד ראש השנה. כל מה שאתה צריך שיהיה לך, השם קוצב לך בראש השנה. לא אמרנו שאתה עכשיו רוצה איזה וילה בסביון או רולס רויס. בסדר, אז תמשיך לרצות. זה לא אומר שהשם רוצה. אבל את הדברים כדי להתקיים, מזונותיו של אדם קצובים לו מראש השנה לראש השנה, כן. אז מי שמתקמת... אני מגיע ראש השנה, כי נראה לי זה שלי כבר... יכול להיות שכבר את בזבזת את כל הקצבה השנתית, ויש לך עכשיו עוד שלושה שבועות לשרוד, כמו שקרה לי היום. היום נגמר לי הדאטה בטלפון, ובחצות הלילה זה מתחדש. אז עכשיו אין לי טלפון, אין לי, אני לא מקבל אימיילים עכשיו, זה עד חצות הלילה. שלחו לי הודעה, גמרת כבר את המכסה החודשית. בסדר. אז זה גם יכול לקרות בפרנסה, ודאי, אם אדם ילך חודשיים, שלושה, יבזבז עשרות אלפי שקלים על שטויות, בסוף בשאר השנה לא יישאר לו למה שהוא באמת צריך. אם אדם ילך להמר בקזינו ויפסיד את כל מה שהשם נתן לו, יישאר לו, יישאר בחוסר הכל, הוא יצטרך לקבץ נדבות. נכון, לא מדברים על זה, מדברים באופן כללי. לכן צריכים לדעת, עצלות, קמצנות, גאווה, רודף כבוד, כל דבר הוא נפגע, יש אנשים עם רגשי נחיתות. לא קיבלו מספיק כבוד, הם נפגעים לשבועיים. יש לך סבלנות עכשיו לחיות עם בחור שכל יומיים הוא עכשיו שבועיים מענה אותך ולא מדבר ופנים תשעה באב. מה קרה, משה? מה? פגעו בי, אכלו לי, נגעו לי. קשה, צריך לדעת, רבותיי, צריכים לדעת להיזהר. אבל באמת,
אני אומר לכם, אם אדם יש לו מידות טובות והוא אוהב תורה, ויש מציאת חן, זכית. שלושת הדברים העיקריים האלה. מידות טובות, אוהב תורה, אוהב תורה, מידות טובות ומציאת חן. וגם דרך אגב זה לא 100% ביטחון. עדיין צריכים להתפלל, כל יום לעבוד על השידוך, אפילו שנשואים כמה שנים, צריך לעבוד על זה, צריך להשקיע ביחסים. יש הרבה פעמים זה מתחיל טוב מאוד, ופתאום יש התדרדרות דרסטית. למה? הפסיקו להשקיע זה בזה. היא חושבת שהוא כבר שלי, והוא חושב, היא כבר שלי, והיא חושבת הוא שלי, ואין מה להשקיע, וכל אחד מתחיל להזניח, ואנשים מוסיפים משקל, ולא מתרחצים, ואני יודע מה, ולא נותנים תשומת לב, וזה הורס את היחסים. ודרך אגב, תדעו לכם, כיוון שאתם בנות, אני אשאל אתכם שאלה. כיוון שאתם בנות, אני אשאל אתכם עכשיו שאלה. האם יש חיוב מדאורייתא לאישה להיות יפה עבור בעלה, או שזה דבר נחמד לעשות? מה אתם אומרות? אני אומרת חיוב. חיוב? כן. כי גם, אנחנו אומרים לך חווה, שהיא באה לעולם, אז היא התקשתה והתגרגלה לכבוד, השם הרגיע אותה. אז אולי חווה סתם מלפנים משורת הדין. לא. היא רצתה להיות יפה לבעלה כי היא רוצה תשומת לב. כן, אבל השם כשאין לה. אז עכשיו הנקודה היא כזאת. יש גמרא, היה פעם אחד קראו לו חוני המעגל. שמעתם עליו? כן. היה לו נכד שהיו לו אותם יתרונות כמו הסבא. מדברים עם השם, יורד גשם. אז הנכד שלו קראו לו אבא חילקיה. אבא חילקיה הזה פעם אחת היה בצורת, ובאו שליחים מהבית דין לבקש ממנו שיתפלל כדי שירד גשם. ראו אותו עובד בשדה, מנקש עשבים. שומעים? אתם מכירים היום רב בעולם שמדבר עם השם ואחרי 10 דקות מתחיל גשם? כל פעם שהוא מבקש מהשם, מיד השם מוריד לו גשם, והוא עובד מנקש עשבים בשדה, פועל שכיר, אתם מכירים כזה רב? בדרך כלל אם יהיה כזה רב שמדבר עם השם ותוך 10 דקות התפילה מתקבלת, במקרה הטוב הוא נוסע ב-BMW, ואם לא אז גם במרצדס אפילו, עם נהג ושומר ראש ובתים וכבוד וקוויטלים, נותנים לו כל היום עם כל מיני צ'קים וקבלת קהל, וואה, היה לו כבר, היה מכניס, עכשיו יצא רשימת 10 הרבנים הכי עשירים בארץ או בעולם, ראיתם את זה? כל אחד כמה כסף יש לו, אחד מהם יש לו מעל 1 מיליארד שקל בבנק. אבא שלו הוריש לו הרבה כסף מכל הקבלת קהל, 1.4 מיליארד שקל, בחור צעיר. אבל יש רבנים שזה לא מבקשים את זה. ברור, אני רק אומר, אתם מכירים מישהו שיהיה לו כזאת תכונה שהוא מדבר עם השם ותוך 10 דקות יש תוצאות שלא היה מולטי מולטי מיליונר היום? היו רבים מכות, מי ישרץ אותו, מי ייתן לו כספים? אבל הנה אז בזמנם החכמים לא רצו כסף מאף אדם, בשום פנים ואופן לא מוכנים לקבל, אז הרבה מהם היו עניים. וזה אבא חילקיה, עובד שכיר בשדה, באו אליו 2 שליחים מהבית דין, כבוד הרב, אנחנו צריכים לדבר איתך, יש בצורת, צריכים לדבר איתך. הוא לא עונה להם. הוא לא ענה להם. הם עומדים ומחכים. הוא סיים את העבודה, אומר להם, עכשיו אני יכול לדבר איתכם. למה לא יכולת לדבר איתנו עד עכשיו? אני עובד שכיר. אם אני אדבר איתכם, יהיה גזל. דוגמה, משלמים לו 50 שקל לשעה. אם עכשיו מתוך השעה הוא ידבר חצי שעה איתם, 25 שקלים, הוא גזל מהבעל הבית,
שילם לו סתם, זה גזל דאורייתא. לא יכולתי לדבר איתכם בגלל שזה גזל. התחילו ללכת אחריו לכיוון הבית. מגיעים לבית, אשתו יורדת. מגונדרת מכף רגל ועד ראש. בא לכבודו, מה נשמע בחלקי הבעלי האהובי? השני רבנים נדעמו. עכשיו הם צריכים לעלות במדרגות לדירה שלו. אז הוא אמר לאשתו, תעלי את ראשונה, הוא עלה אחריה והם עלו אחריו. ככה הגמרא. התיישבו, אומרים לו, באנו לבקש גשם. אבל על הדרך, תורה היא, ואנחנו צריכים ללמוד, רצינו לשאול את כבודו כמה שאלות. שאלה ראשונה, למה לא ענית לנו בשדה? גזל. טוב. שאלה שנייה, למה נתת לאשתך לעלות לפניך? הרי כתוב שאדם שהולך אחרי אישה בשוק, אסור לעשות כזה דבר, אפילו אשתו. למה אשתו? מה, אדם לא יכול ללכת אחרי אשתו ברחוב ולהסתכל עליה? אין איסור. אלא אנשים לא יודעים שזה אשתו, עכשיו אנשים מסתכלים, זה חילול השם. לכן אסור להביע חיבה בפרסיה. חבק אותה, ללכת את היד ביד, אני יודע מה, כל מיני דברים, לנשק אותה ברחוב, זה נגד דרך אבותינו, למה? זה, בשביל זה יש לך בית. אנשים לא יודעים מי אתה, מה אתה, מה אתה עושה, זה דברים שלא מתפרשים טוב, חילול השם, צריכים להיות זהירים. אז אמרו לו, למה אשתך הלכה לפניך, הרי אדם לא ילך אחרי אישה ברחוב? אז הוא אמר להם, אז מה האלטרנטיבה? שאני אעלה ראשון, היא תעלה אחריי ואתם תעלו אחריה? זאת אומרת, הוא אומר לשני השליחים של הבית דין לפני 2000 שנה, לא היום, שכל רב שם היה יודע את כל התורה בעיניים עצומות, באמצע השינה היה אומר לך את כל התורה בעל פה. הוא אומר, מה עדיף שאתם תלכו אחרי אשתי? לא בוטח בכם. אומרים, טוב. למה אשתך התגנדרה ויצאה לכבודך לרחוב? מה, כל יום היא מתלבשת כמו לחתונה? מה אמר להם? שמעתם פעם את הגמרא הזאת או לא? יפה. אמר להם, כדי שלא אתן את עיניי באישה אחרת. אם אשתי לא תהיה יפה בשבילי, באופן טבעי, אני אסתכל לחפש יופי במקום אחר. אז מה רואים מהגמרא הזאת? שאם רב כזה צדיק, שכל היום לא עומד תורה ועובד ולא מבזבז דקה על שטויות, וכמובן הוא לא פרוץ בעריות, ומדבר עם השם, והשם מוריד גשם, סימן שהוא צדיק גמור, והוא אומר לשליחים של הבית דין, אם אשתי לא תהיה יפה ונאה בעיניי, כמו שאני אוהב, כל אחד והטעם שלו. אחד אוהב משקל כבד, אחד אוהב משקל קל, אחד אוהב גבוהה, אחד אוהב נמוכה, אחד אוהב עם איפור, יש כאלה סולדים מאיפור, בכלל לא רוצים איפור, נגלים מזה. אחד אוהב עם בוסם, השני בלי בוסם, אחד אוהב ככה, אחד אוהב בגדים כאלה. כל אדם הטעם שלו, לומדים מה הטעם של בעלך. לא צריך הרבה זמן ללמוד. אז בקיצור, יוצא מהגמרא הזאת, שאישה מחויבת לעשות את כל שביכולתה למצוא חן בעיני בעלה גם אחרי 30 שנה. לא רק בתקופת השידוכים. תקופת השידוכים זה הצגה יפה. הוא משחק אותה ג'נטלמן, פותח לה את הדלת של האוטו, אני יודע מה, כל מיני דברים. השאלה אם הוא יעשה את זה עוד שנתיים. זאת השאלה הגדולה. וגם אישה, בפגישות, היא עושה הצגות. לכן, רבותיי, הדברים האלה הם עדינים, צריכים מאוד זהירות בהם. תזכרו מה אמרתי לכם, אסור לאישה להסכים להשתדך עם מישהו שלא מוצא חן בעיניה. רק בגלל שהוא מיועד להיות גדול בתורה וזה, זה יפה מאוד. הלוואי שגם בעלה יהיה כזה, אבל צריכים שיהיה ביניהם קשר של איש ואישה. זה לא ליפול בפח, כי הרבה שטחנים דוחפים. המציאת חן תבוא אחר כך, האהבה תתפתח, זה לוקח כמה חודשים. לפעמים זה באמת מתפתח, ולפעמים זה נהיה פי 100 יותר גרוע. עוד בהתחלה זה היה נסבל. אחרי זה זה מגיע לקטסטרופה, ואז באים אליי הזוגות האלה, שבורים ואבלים. רק אתמול בא לי אחד, מהדרום עד נתניה הוא נסע, מרוב שהוא היה לחוץ. מי שלא מאמינה, תבואי אחרי הדרשה, אני אראה לך, הוא שלח לי 30 אימיילים אתמול. אובססיבי, מרוב לחץ, יוצא מדעתו. הוא נסע 3 שעות, הוא בדרום, עד נתניה, שזה כבר צפון, ודיבר איתי 2 דקות.
לא היה לי זמן. אחרי הדרשה, שתי דקות הוא נסע, אולי שלוש שעות לכל כיוון, מרוב הלחץ. וזה כמה חודשים נשוי סך הכל. למה? מה שהיה בתקופת השידוכים ומה שעכשיו זה 180 מעלות הפוך. ולכן גם לא כדאי יותר, לא כדאי למשוך, אבל גם לא כדאי יותר מדי למהר. חיפזון לפעמים זה מן השטן, הוא מעוניין שמהר תסגור לפני שתראה את הפגמים. מצד שני גם למשוך יותר מדי זמן גם אסור, לכן צריך כל אדם שיהיה לו רב. גם אישה, צריכה שיהיה לה מישהו שהיא מייעץ לה, רב, רבנית. עד שלושה חודשים זה בסדר. יותר מזה זה כבר מושכים יותר מדי. בדרך כלל בין חודש לשלושה חודשים זה מספיק זמן כדי לדעת דברים. אם אחרי חודש היא עוד לא בטוחה, יש לה עוד ספקות אם הוא ככה או אם הוא ככה, לא למהר. לוחצים, הצד השני לוחץ, חייבים לסגור, אי אפשר למשוך, אפשר הכל. אני לא הולכת לשעבד את ה-40 שנה ב-40 שלי על סימני שאלה שעדיין לא נפטרו. זה לא עובד ככה. וגם כן להתחתן ולהתגרש אחרי שישה חודשים זה עוגמת נפש ענקית. למה? מצד אחד זה טוב כי עוד אין ילדים, אז נו, לא סוף העולם, אז נתחתן שוב, אבל לא. מי שיודע מה, כמה הכנות עושים לחתונה, כמה כאב ראש יש, לסדר את החתונה, וצלמים, ורב מקדש, והקייטרינג, והמקום, ואני יודע מה, כל הדברים שמסביב, ודירה, ורהיטים, ולסחור דירה, ולמצוא מקום מתאים, ולהביא, אני יודע מה, את כל מה שצריך, וכל זה, ואחרי שישה חודשים החבילה מתפרקת, זה כאב לב נוראי זה. לכן צריכים להתאמץ מאוד מאוד, לפני שעושים צעד, עד שלא בטוחים לגמרי, אין מה למהר. ואם יש ספקות, אומרים אני צריכה זמן להפסיק. מה אתה יכול להגיד לנו איפה בסטייפלר זה כזה? כאילו איפה הסטייפלר אומר? כי הרב אמר מקודם שסטייפלר אומר לו... כתוב את זה ברב זילברשטיין, או בעלינו לשבח או בברכי נפשי, ששאלו את הסטייפלר על שידוכים, והוא ענה שאם יש ספק אסור להתחתן. אבל לא צריכים את הסטייפלר בשביל זה, סברה הגיונית. איך אפשר להשתעבד לשותפות של 40 שנה עם ספקות? בא לך עכשיו שותף להשקיע איתך בעסק, ויש לך לגביו ספקות, אתה תשקיע איתו כספים? יכול להוריד אותך לטמיון. יש כאן שאלות עד כאן במה שדיברנו? נשארו עוד כמה דקות. בואו קצת נתמקד יותר בעניין הזה של הלשון הרע. אחד שאל את החפץ חיים, איך מתקנים לשון הרע? החפץ חיים אמר, בוא אני אראה לך איך. לקח איתו קרית, עלה איתו על הגג של הבניין, התחיל להקות בקרית, בום, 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 והקרית מלאה נוצות, והנוצות התחילו להתפזר, כל השכונה, עם הרוח. אומר לו, אתה רוצה לתקן עכשיו את הנזק שעשית בלשון הרע? לך תאסוף את כל הנוצות, תחזיר אותם לקרית. אז ההוא אומר לו, זה בלתי אפשרי. אומר לו, נכון. בלתי אפשרי לתקן לשון הרע שהפצת על מישהו ברבים. ואם זה מוציא שם רע, זאת אומרת, הפצת שקרים על אחת כמה וכמה, זה עוד יותר גרוע. לשון הרע זה אמת. שהלכת ואמרת על מישהו את האמת. מי אמר שמותר להגיד על מישהו את האמת בפומבי? של החילונים, במדינה פה יש חוקי סדום. הרבה מהחוקים פה באו מסדום ועמורה. אחד החוקים הם שאם פרסמת על מישהו באינטרנט דבר שהוא אמת, אפילו שזו השמצה נוראית וסוד נוראי שיהרוס לו וימוטט לו את החיים, והוא תובע אותך בבית משפט, אם הוכחת שמה שאתה אמרת זה אמת, אתה פטור מהעונש, והוא עוד ישלם לך הוצאות משפט 20-30 אלף שקל לעורכי דין. זה שהרסת לו את החיים. על ידי שהפצת סוד שלו ברבים. כיוון שזה היה אמת. אם זה שקר, זה נקרא הוצאת דיבה, ואתה צריך לשלם לו פיצויים. וגם כן לא סכומים גדולים. אולי 100 אלף שקל. הרסת לו את החיים, 100 אלף שקל. בדיחה. בתורה
אין יותר להפיץ את האמת על מישהו. מי אמר לך? מתי מותר להגיד לשון הרע על מישהו? לתועלת. בא עכשיו איזה מישהו, אומר לך, אני עומד להשקיע מיליון שקל בפיצריה. יש את הבחור הזה, הוא אמר שהוא עבד שנתיים בפיצה, הוא למד את העבודה, נפתח ביחד. אני אשים את הכסף, והוא ינהל את המסעדה. ואתה יודע שהבחור הזה משתמש בסמים, והוא לא מתעורר לפני 11 בבוקר כל יום. אתה מכיר אותו. אתה חייב להגיד לעשיר, תיזהר מאוד, ידוע לי שהבן אדם הזה משתמש בסמים ומתעורר כל בוקר 11 מינימום. אתה רוצה כזה שותף? בבקשה. לא רק שלא עשית עבירה, תקבל על זה שכר בשמיים, שקיימת איזה מצווה? איזה מצווה? לא. לא. תעמוד על דם רעך. הדם של החבר שלך נוזל, רוץ לסתום אותו לפני שהוא ימות. למה אתה לא אומר לו, הוא עומד למות? תציל אותו, עומד ליפול לתאום. רוץ, תצעק, תעשה משהו. מה אתה נותן לו ליפול? אתה רואה שהוא עומד להיכנס למלכודת, תציל אותו. אם לא, אתה נתפס בדבר. שיכולת לעשות את זה ולא עשית. אבל יש דברים כאלה שנקרא, לפני עיוור לא תיתן מכשול. אם אתה לא עיזרת, אתה לא נתת מכשול. רק לא קיימת, לא תעמוד על... סליחה, תודה. לא תעמוד על דם רעך, זה המקרה הזה. מה זה לפני עיוור לא תיתן מכשול? שמת כסף בחדר ליד מישהו שידוע כגנב, ויצאת. והוא גנב את זה. שמת אוכל השגחה לא טובה ליד מישהו שאתה יודע שהוא חזיר. הוא לא שולט בתאוות שלו. זה לפני עיוור לא תיתן מכשול, כי אתה יודע שהוא יאכל את זה בוודאי. שמת שם, אני יודע מה, עוף או נקניקיות, השגחה של איזה רפורמי מניו יורק. אתה יודע שהחבר הזה שלך לא שולט בתאוות שלו. הוא רואה משהו, עכשיו הוא רעב, חייב לאכול. למה שמת את זה שם? דברים כאלה. יש לה חברה שאת יודעת שהיא נמשכת לבגדים לא צנועים. למה לקחת אותה לחנות שיש 50% הנחה על בגדים שהם נגד ההלכה? את אשמה בזה שהיא קנתה אותה. הבנתם? אז כל הדברים האלה שאני אומר לכם, זה נקרא לפני עיוור לא תיתן מכשול. אבל שמישהו כבר עומד ליפול למלכודת מעצמו, בלי קשר אליי. אני לא יכול להגיד שלום עלייך נפשי, מה לי ולזה. מה שלום, אני אלך להציל את העולם, אתה חייב לרוץ ולהציל. ואם שואלים אותך, אתה צריך להגיד את האמת. יש דברים שאסור להגיד. יש דברים שאסור להגיד. דוגמה, אם בן אדם היה נוהג לעשות עבירה 10 שנים, לפני 10 שנים, הוא מאז לא עשה אותה פעם אחת. הוא לא עושה את זה יותר. אסור להגיד, לפני 10 שנים הוא היה ככה. לא מזכיר לבעל תשובה את מעשיו הישנים. הבנתם? צריך לדעת, להתייעץ עם חכם. אם את לא יודעת מה מותר להגיד על החברה שלך ומה אסור, מה שאת לא בטוחה אם מותר להגיד, תגידי לא יודעת. למד לשונך לומר איני יודע. אבל אחרי זה תלכי לשאול חכם, שאלו אותי כך וכך על החברה שלי, והאם הייתי צריכה להגיד את האמת או להגיד לא יודעת. ואם אומרים לך, היית חייבת להגיד, אז חייבת להתקשר חזרה, להגיד, לא הייתי בטוחה אם מותר לי להגיד, כך וכך זה האמת. והלוואי שלא ישאלו אותנו כלום על שידוכים. פללו להשם שלא ישאלו אתכם בחיים. למה? מילה אחת חס וחלילה שאסור היה להגיד ואמרת, אתה יכול להיות אחראי בדין על כל החיים של הבן אדם. הרסת למישהו שידוך, כל מיני דברים כאלה, זה נורא והיום. נורא והיום. יש אנשים אומרים לחברים, הוא אומר, אני רוצה לשים אותך על הרזומה שלי, בתור ממליץ. תגיד, אני לא רוצה לדבר, עזוב, אני לא יודע מה מותר, מה אסור, אל תשים אותי, עדיף. אבל אם כבר הסכמת, אתה צריך להיות בקי מה מותר להגיד, מה אסור להגיד. יש עוד שאלות? זמננו עוזל. רציתי לשאול משהו על הגזל. בבקשה. אם יודעים בוודאות שהוא
לא מקפיד בכלל, אז מותר. זה לא דברים שהם כלליים? תלוי מה, יש אנשים שכן מקפידים, יש אנשים שלא. תלוי על מה מדבר. אם את הולכת להתארח בבית של דודים, והם לא בבית, ואת רוצה עכשיו למזוג לך כוס מים מהברז, ודאי שמותר. איזה אדם נורמלי מקפיד על זה? זה לא אגורה אפילו. אבל אם עכשיו הם קנו מים בקבוק ב-8 שקלים, משהו מיוחד, ואת רוצה לפתוח את זה ולמזוג, זה לא בטוח שהם מסכימים. מה שהם מגישים, ודאי מותר. הם מגישים לך מה שמגישים, תאכלי, ועד רבה. אם הם אומרים לך במפורש, תרגישי כמו בבית, אז מותר לך הכל. זה אין בעיה, אף אחד לא מקפיד בימינו על עטים. על עטים לא מקפידים. גם על דפים שזורקים ככה במשרד לא מקפידים. גם שיחות טלפון היום כבר לא עולה כסף. משלמים חודשית כבר, ואתה יכול לעשות 1,000 שיחות. דברים שלא עולים, זאת אומרת של חלק מהחבילה, אין בעיה. גם נגיד אם משתמשים בווי-פיי שם, נגיד לעבוד איזה עבודה, לשלוח אימיילים וזה, גם כן לא מקפידים. אז זה עלה לו, זה לא עלה לו כלום. כן, דברים כאלה, לא מקפידים, אבל דברים שיש צד שכן מקפידים, צריכים להיזהר, צריכים לבקש רשות במיוחד. יש עוד שאלות? ברוך השם, אז הנה, קיבלנו כמה השגות והבנות. יש לי רגע הרבה. כן, בבקשה. אם נגיד, נגיד על גזל שינה, נגיד מישהי ישנה. אין כזה דבר גזל שינה, זה המצאה. מבחינה הלכתית אין כזה דבר גזל שינה, אבל יש בזה בעיה של ואהבת לרעך כמוך. אומן דסנך עליך, אל תעשה לחברך. אבל אין כאן גזל. גזל זה דבר שאפשר להשיב אותו, והשיב את הגזלה. מי שיירת אותו משנה, אי אפשר להחזיר לו את הגזל. גזל זה דבר שניתן להשבה. למה? אני לא חושבת על רגע גזל, אז מה? אל תבזבז את זה, אל תפסו לגזל זמן. מי אומר? המורות. יש פה מציאות שאת מבזבזת להם את הזמן, ובגלל זה הן לא מספיקות לעשות. אבל זה, אמרתי לך, זה ואהבת לרעך כמוך, ומן דשנא עליך, אל תעשה לחברך. לא, אני אמרתי לך שזה איסור, אבל זה לא נקרא גזל. זה איסור של... זה איסור אחר, של באמת, שגורמים לאנשים נזק. אם מבזבזים מישהו את הזמן, דוגמה, ביטול תורה, זה נזק, מפסיד מצוות. אם המורה היא לא מספיקה להעביר את השיעור בגלל השאלות הטיפשיות שאיזו תלמידה שואלת, כי היא מחפשת תשומת לב, אז זה גורם לנזק לשיעור, ולא רק זה, זה מזיק גם לכל התלמידות. במיוחד אם משלמים, יש מקומות שמשלמים, נכון? אז עכשיו, אם דוגמה, התלמיד הזה גוזל בחודש 10 שעות מהלימוד, יש לזה גם ערך כספי. אז אין את המטרה עוד באמת מי שאתה מזרע בוקר, עד 6 בבוקר, שנקרא שעות של הגזל שני? לא, אני מסביר, אם עכשיו יש שעות, יש מקום, יש מוסד, ויש שם שעות. אומרים מי שעה כך וכך, מכבים אורות, זה זמן שישנים. אסור לעשות רעש, אסור לשים מוזיקה. חייבים לשמוע לכל ההוראות של המקום הזה. לא מוצא חן בעיניך, אל תסכים להיות שם. אבל אם אתה שם, אתה חייב לקיים את כל מה שהם אומרים. מה זה המשפט הזה גדע שאין להם להשיבו? כי באמת אי אפשר להשיב אותו. אפשר עכשיו להחזיר את הבן אדם 4 שעות אחורה שירדם מחדש. עבר הזמן, זהו. אני לא אמרתי שזה לא עבירה, אני רק אמרתי שאין בזה את המושג גזל, לא לקחת לעצמך משהו. אבל זה בעיה של ואהבת לרעך כמוך, ובעיה של מן דשנא עליך, אל תעשה לחברך, מה ששנוא עליך, אל תעשה לחברך. אוקיי, אבל זה דבר שאני יכולה לדעת מדובר ב-12 בבוקר, גם להגיד, אני ישנה, כאילו יש איזה מין משהו אבלות? אם אפשר להתחשב לפנות את החדר שמישהו שהוא עייף במשך היום ינוח, אז למה לא? צריכים לבדוק איזה סם הוא לוקח. זה הבעיה, זה הבעיה של הדור. החילונים כל היום באינטרנט עד 3 בלילה, אז הם ישנים ביום. עולם הפוך ראיתי, אבל אתם ברוך השם לא ברמה הזאת. אתם תלכו לישון בשעה נורמלית ותקומו מוקדם לתפילה ותגיעו לשיעורים בזמן. תנצלו את הזמן הזה של הרווקות. מה שאתן יכולות לעשות כרגע לא תוכלו לעשות בעוד כמה שנים. תינוק בוכה, את השני לחתל, לרוץ לסופרמרקט, לבשל, מגיעים אורחים, עוד מעט שבת.
כבר לא יהיה לכם את הזמן הזה להתרענן בדרשנים טובים ורבניות, ולשבת ולקייף ולשתות קפה. לא תמיד יהיה לכם את הזמן הזה. עכשיו יש לכם, תנצלו את זה. לרכוש ידע, לרכוש השכלה תורנית, ללמוד הרבה הלכות, ללמוד מוסר והשקפה, זה חשוב מאוד, השקפה יהודית נכונה. צריכים מאוד להיזהר למי מקשיבים היום. יש היום דרשנים מסוכנים מאוד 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 לנשמה, מאוד. איך נדע לזהור שם? שאלו אותי, אני אגיד לכם. האימייל שלי זה רבי מזרחי את gmail.com rabbi-mizrachi את gmail. תתקשרו, תשלחו אימייל. אתם גם לא חייבות להגיד את השם. האם הרב הזה והזה אפשר לשמוע אותו? אני אענה לכם כן או לא. יש כאלה שאסור להקשיב להם. הם רוצחים לכם את הנשמה, מכניסים בפנים כפירה סמויה, מכניסים זלזול בכבוד חכמים, יש ביניהם הרבה ציונים שבשבילם להיות מפקד בצבא יותר חשוב מאברך כולל, שזה זה האלוהים שלהם, צבא הגנה לישראל. יש כל מיני כאלה שהם משובשים, צריכים מאוד מאוד להיזהר למי מקשיבים. יש אנשים שגם במעשים שלהם הם רשעים, לא רק במה שהם מדברים. זה גם עוד בעיה. אסור ללמוד תורה ממי שאינו הגון. הבנתם? לכן צריך להיזהר מאוד מאוד למי מקשיבים. למשל, סתם לכם דוגמה. יש היום רעה חולה בקרב הדרשנים, הם אומרים שהשם אוהב את כולם. וזה שקר גס, זה סותר את כל התורה. אז הרב, זה שאם הלוואי היינו אוהבים את הרשע, את הצדיק הכי גדול כמו ששם אותה רשע. זה נקרא הגיגים, המצאות של כל מיני אנשים בדור שלנו. תקשיבי טוב, לנו יש, רגע, לנו יש הלכות. מי היום הוא הסמכות העליונה בהלכות? הרמב״ם, גדול הפוסקים. הרמב״ם בהלכות תשובה פרק ז', הוא כותב מה ההבדל בין רשע לצדיק. בואי תשמעי את המילים שלו. על הרשע הוא כותב, אמש, לפני שחזר בתשובה. היה משוקד, שנוא, מתועב ורחוק. שנוי, השם שונא אותו, מרחק אותו, השם אומר לו, עוף לי מהעיניים, לא רוצה לראות אותך. שקץ, דבר יותר גרוע מזה, לקרוא לבן אדם שקץ, משוקד, מוקצה, לך מפה, לא רוצים להיות בחברתך. ומתועב, תועבה, את יודעת מה זה תועבה? לא צריך להגיד לך מה זה תועבה, זה דברים הכי גרועים שיש. והיום, אחרי שחזר בתשובה, הוא אהוב, ורצוי וידיד, זאת ההלכה וזאת האמת. כל מי שאומר אחרת מזה, מסלף את התורה ומגלה פנים בתורה שלו כהלכה. זה לא משנה מה אורך הזקן שלו ואיזה ראש ישיבה הוא. זה שקר גס. מי שאומר לך שהשם אוהב מחללי שבת הוא שקרן. מי שאומר לך שהשם אוהב הומואים הוא שקרן. מי שאומר לך שהשם אוהב את ליברמן ולפיד ובנט שרוצחים את התלמידי ישיבות, שמתים באוהלה של תורה ולוקחים להם את הלחם מהפה, הוא שקרן. מי שאומר כזה דבר, הוא לא ראוי ללמד תורה. צריכים להיזהר מאנשים כאלה. אז מה? גם לגויים יש צלם אלוקים. אדם הראשון הוא גם אבא של הגויים. אז מה? זה שיש לנו הבדל בנשמה, בסדר. אבל הגויים שלהם עולם הבא. תסתכלי, מסכת סנהדרין. יש גויים, חסידי אומות עולם, שהולכים לעולם הבא. ויש ישראלים שאין להם עולם הבא. עולם הבא אחר יש להם. אבל תגידי, מה עדיף? להיות יהודי רשע שאיבד את העולם הבא שלו, או גוי צדיק שיש לו עולם הבא? מה עדיף? יהודי שאין לו חלק לעולם הבא, עדיף להיות? ומה ההמשך של המשפט? ואלה שאין להם חלק לעולם הבא. ואלה, יש רשימה שלמה, אפיקורסים, מינים, כופרים בתורה, אומרים משה הוא בדאי, עושים עבירות ביד רמה בפרסיה. יש רשימה שלמה, במילים אחרות חילונים, שאין להם חלק לעולם הבא. אלא אם כן, זה חילוני שהוא תינוק שנשבע, גדל בסיביר, בקיבוץ, מעולם לא שמע על אברהם אבינו, הוא לא יודע שיש כזה יום שנקרא שבת, הוא לא שמע שעם ישראל קיבלו תורה, הוא אף פעם לא שמע על זה. תתפלי, יש גם כאלה יהודים. אחד כזה פטור מן הדין, דנים אותו רק כמו גוי. הדברים שהשכל מחייב.
אבל רוב הישראלים היום הם יודעים שיש דתיים ויש רבנים ויש תור שבת ויש את התורה שהדתיים כל הזמן מדברים עליה. הם לא יכולים להגיד לא ידענו, לא שמענו. הייתה עליהם חובה לבוא ולברר. כיוון שהם לא מבררים, הם לא תינוקות שנשבו. זהו. בבקשה. חיילים שמתו במדינת ישראל, האם מגיעים לגן עדן כי הם מתו? זה עוד טעות נפוצה מאוד. יש חיילים שקודם כל חייל הוא עסוק במצווה, הוא שומר על עם ישראל, הוא מסכן את חייו עבור עם ישראל. אז על זה שהוא שומר עלינו, יש לו מצווה בשמיים. זה חסד שהוא עושה עם עם ישראל. אבל אם החייל הוא רשע, משמע מחלל שבת, אוכל טרפות, הומוסקסואל, כופר בתורה, שונא את השם, מצביע יאיר לפיד כדי שיסגרו את הישיבות. חייל כזה, אם ערבי הרג אותו, הוא לא מגיע לשום גן עדן. זה סתם הונאה, מי שאומר כזה דבר. אחד כזה, יהיה לו הנחה בעונש, בגלל שהוא מת כיהודי. זה כתוב במסכת סנהדרין עמוד ממזיין, שמי שמת מיתה משונה, לא בדרך הטבע, מיתה לא צפויה, הוולה חפרה. אחד נפל מגג, סוס דרס אותו, מישהו ירה בו, דברים לא צפויים, מכונית פגעה בו, נפל עליו משהו מאיזה עץ. אז כיוון שהוא מת במיתה משונה, הוולה חפרה, הקדוש ברוך הוא יוריד לו, ייתן לו הנחה מהעונשים שמגיע לו, בגלל שהוא מת. עכשיו, אחד מהדברים שנקראים מיתה משונה זה למות בגלל שאתה יהודי. מישהו ראה אותך, ערבי והערה בך, הרג אותך. זה מוריד לך הרבה מהעונש, אבל זה לא אומר שאתה מגיע לגן, לעולם הבא, מה פתאום, אתה מחלל שבת. ועובדה שעשו הרבה סיאנסים פה לחיילים שנהרגו במילוי תפקידם, חיילים, וכולם היו בגיהנום לצערנו הרב. הם אמרו כולם שהם סובלים מאוד, אז שאלו אותם למה, אבל אתם הייתם חיילים. אחד מת במלחמת לבנון, אומר בגלל שהיינו מחלל שבת. מחלל שבת, כתוב עליו, ונחרטה הנפש ההיא מהמאה ללא יוצא מן הכלל. גם אם המחלל שבת הוא בן אדם טוב, וגם המחלל שבת הוא נפלא ויש לו מידות טובות ונותן צדקה, אם הוא מחלל שבת, הוא לעולם לא יכול להיכנס לעולם הבא, לעולם. כי מחלל שבת הרי הוא כגוי לכל דבר, ככה כתוב. וזה לא משנה מה, יכול להיות שהשם יגלגל אותו כמה פעמים וייתן לו צ'אנס שכן יהיה שומר שבת. אבל היהודי הוא לא יכול להיכנס לא איפה שהיהודים ולא איפה שהגויים, כי הוא לא גוי מלידה, אז הוא לא יכול ללכת איפה שהגויים הולכים. ועכשיו שהוא מחלל שבת, הוא הפך את עצמו כמו גוי. מחלל שבת הרי הוא כגוי, כגוי, לא שהוא גוי, לא, הוא לא התחלף לערבי עכשיו. הנשמה שלו היא נשמה של יהודי, אמא שלו יהודייה. הרי הוא כגוי לכל דבר, כל הדינים של גויים נוגעים אליו. הוא נגע ביין, היין פסול. עשה קידוש, לא יוצאים לידי חובה. צריך לחזור על הקידוש. אני חושב את זה מוות לקידוש השם, כי זה היה כוח שאלה. מוות על קידוש השם, בואו אני אחת לתמיד אסביר לכם מה פירוש מוות על קידוש השם, ובזה נסיים. מוות על קידוש השם זה, עכשיו בא לך מאיזה גוי, עם אקדח לראש או חרב, אומר לך, תשתחווה לפסל שלי, אם תשתחווה, אני נותן לך ללכת. אם לא, אני הורג אותך. אתה אומר, שמה ישראל, מסרב להשתחוות, אם היית משתחווה, היית הולך, לא היית מת. עכשיו אתה עומד למות בגלל שאתה לא רוצה להשתחוות לפסל. או שאומר לך, תלך עם אישה נשואה ואני אתן לך ללכת. אם לא, אני הורג אותך. אתה אומר, שמה ישראל, אתה מסרב לעשות את זה, מוסר את חייך, ועל זה אתה הולך אקספרס למדרגה גבוהה מאוד בעולם הבא. זה נקרא למות על קידוש השם. כשהייתה לך ברירה, הייתה לך אופציה לא למות, ובחרת למות כחנה ושיבת בניה, הקיסר אמר להם, תשתחוו לפסל ותלכו. הם לא הסכימו. בסוף עם האחרון הוא אמר לו, אני אזרוק את הטבעת שלי על הרצפה, תתכופף רק תרים את זה, אל תשתחווה. תרים לי רק שאני לא אתבזה בעיני החיילים פה. כאילו הרמת לי את הטבעת ואני אתן לך ללכת. רצה להשאיר לבן אחד. אמר לו, בשום פנים ואופן, אני לא אתכופף להרים את הטבעת. אני מת על קידוש השם. אלה חנניה, מישאל, עזריה, רבי עקיבא ותלמידיו, והאנשים שמסרו נפש שלא רצו להתייוון והרגו אותם וכו', אלה יש להם מחלקה מיוחדת, הם נקראים מתו על קידוש השם. אבל איזה הומו מחלל שבת שונא את השם שירה בו ערבי, מה פתאום עולם הבא? מה פתאום?
מי המציא את השטות הזאת? סתם, זה סילוף של התורה. אין לזה מקור בשום מקום. ויש רבנים אמריקאים, תלמידי חכמים גדולים, שהיו נוהגים להגיד את זה בדרשה, ואני שלחתי להם אימייל, תראה לי בבקשה איפה המקור לדבריך. והם חזרו אליי, אומרים, אין מקור, אתה צודק. עמלנו קשות ולא מצאנו מקור. זה נהוג, נהוג לומר את זה בלשון העם. נהוג, הרבה דברים נהוגים. מקור אין לזה. אין לזה מקור. אם החייל היה צדיק, גם בלי זה הוא הולך לעולם הבא. גם אם לא הרגו אותו. אם הוא צדיק. ואם הוא רשע, אז השם שלח מישהו שיהרוג אותו, כי הגיע זמנו. זה לא אומר שבגלל שהוא מת, עכשיו הוא הולך למדרגה הכי גבוהה בגן עדן, בזמן שהוא כופר בהשם. כופר בתורה, עושה צחוק מהתורה. כן, בוא נגיד במילים אחרות שיהיה ברור. אם בא ערבי עכשיו ויורה לאביגדור ליברמן בראש, הוא לא הולך לשום עולם הבא, הוא הולך למקום הכי גרוע בגיהנום. בסדר? הבנתם אותי? ואל תיתנו לאף אחד לעבוד עליכם, ולתת לכם כל מיני דמיונות. רגע, הרב, אם פה במוות הסכינה, יש לי דבר כזה, ונקראתה הנפש הזאת, ונקראתה הנפש, קורטים את הנשמה. איזה עבירות צריך לעשות בשביל לא לקבל דין בשמיים גם על מוות? פשוט יקרתו אותי. פשוט שאני לא ארגיש. לא, אין כזה דבר. מה יקרתו אותך, זה את סובלת לנצח בעולם הבא. הרמב״ם כותב, נחרטים ועובדים לעד ולעולמי עולמים, לדיראון עולם. עצם זה שהם יודעים שהם היו צריכים להיות בעולם הבא עם כל הצדיקים, ועכשיו הם סובלים לנצח נצחים, יש יותר גרע. אין דבר תריון. עכשיו זה כאילו פורטים, כאילו זהו, אין. עכשיו, אל תחשבי. הרב, אבל... גיהנום זה פריבילגיה, זה ניקוי, מנקים את הנשמה. אבל אחרי הגיהנום, לא, אחרי הגיהנום, אם יש לו מצוות, אז הוא ייכנס גם לגנן אחרי שהוא יתנקה. אבל, אני אסביר לך מה העניין, את יודעת מה מבלבל את האנשים. תראי, אבא של היטלר, הוא אהב אותו או לא? סביר להניח שכן. כשהיטלר נולד, אבא שלו החזיק אותו, חיבק אותו, נשק אותו, הכיל אותו, יוגורט. סביר לה, גם האמא, לא? בוא אדולף חמוד שלי, נכון או לא? אחרי שהוא עשה את מה שעשה, סביר להניח, אם ההורים שלו לא היו נאצים, כן, היו אנשים נורמליים, גרמנים נורמליים, שיצא להם כזה בן מפלצת, שהם לא בדיוק מתים עליו. זה בדיוק אותו דבר פה, שאדם הוא נולד יהודי באופן טבעי, להשם יש אליו חיבה יתרה. אבל ברגע שבן אדם הזה הופך למורד באביו, ומגדף אותו, ונלחם בתורה שלו, ומחתיע רבי, ועושה את כל מה שאסור לעשות. החיבה הזאת היא מתה, כמו שמקבים את הרדיו. אין יותר כלום, זה מתה. אז מה שהם עושים עם היהודים, כאילו עם היהודי שככה עושה, כאילו נוקם בו? את יודעת מה, כיוון שזמננו אזל, נוקם בו, כן. את אומרת את זה כל בוקר בתפילה. לא תיקום ולא תיטור. לא, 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 לא. אתם הבעיה שיש לכם חצאי אמת, וזה יותר מסוכן משאין לכם בכלל. לדעת חצי אמת זה יותר מסוכן מלא לדעת כלום. כשאדם לא יודע כלום, אז אין לו מה לחשוב, הוא לא יודע מה לחשוב. אבל כשהוא יודע חצי אמת, הוא מגיע למסקנה הפוכה. כל בוקר את אומרת בתפילה, אל נקמות אדוני, אל נקמות הופיע. נכון? אנחנו משבחים את השם בזה שהוא אל נקמות. מה כתוב בפסוק? הינשא שופט הארץ, השב גמול על גאים. איך הקדוש ברוך הוא מתעלה ומתרומם? על ידי שהוא נוקם בגאים וברשעים. זאת אומרת, כל עוד הרשעים חוגגים, עד מתי רשעים יעלוזו? כל עוד הרשעים עליזים וחוגגים ומרכיבים ממשלות עם הערבים ונלחמים בתורה, כל עוד הם חוגגים, כבודו של השם מושפל. ברגע שהשם ימחק אותם, אז כבודו מתעלה. זה שכתוב לא תיקום ולא תיתור, זה בין בן אדם לחברו. החבר שואלת מחברה, תתני לי רגע פטיש, אני צריכה פטיש. לא, לא, אני לא נותנת, אני מקפידה על הפטיש, פוחדת שיקרה לו משהו. אחרי שבוע היא באה לבקש ממך מספריים. תני לי מספריים, אז את אומרת לה, הנה, קחי, אני לא כמוך. אני נותנת, את רואה, את לא נתת לי פטיש, אבל אני לא כמוך. זה מה? לא תיתור. ואם את לא רוצה לתת, את לא נתת לי, למה שאני אתן לך? זה לא תיקום. לא מדובר כאן על נקמה ברשעים שנותנים להם את מה שמגיע להם. להפך, אם לא יהיה צדק בעולם, איזה ערך יש לעולם? אם הרשעים יהיה להם אותו סוף כמו הצדיקים,
אם יאיר לפיד יקבל בדיוק מה שחכם עובדיה יוסף קיבל, אז איזה ערך יש לתורה? התורה נהפכה לנייר ברחוב, מה היא? זה משפט כזה, אתה יודע ש... אבל זה רק כאילו המיוחדים. שומר השם את כל ה... ואת כל הרשעים ישמיד, את אומרת כל יום, ואת כל הרשעים ישמיד. אבל לא כל חילוני הוא רשע. לא כל חילוני הוא רשע. כל מחלל שבת הוא רשע, אלא אם כן הוא תינוק שנשבע. וזה בודדים. בידודים, בודדים. אז אני אגיד לך מה. תפתחי ספר אורחות צדיקים, פרק 24, ותלמדי את זה מילה במילה, ותקבלי את התשובה לשאלה שלך. אורחות צדיקים, פרק 24. כן. גזל, כן. לא שומע. עושים כאן רעש, אני לא שומע. כן. אין בן אדם שיהיה קופאי ולא יטעה, אין כזה דבר. זה חלק מהעבודה, כל עוד את לא עושה את זה במזיד, זה חלק מהעבודה. קודם כל פעלים להשם שלא יהיה לי טעויות. ודבר שני, שהמעסיק מעסיק אותך, הוא מבין שיהיה טעויות. הוא מבין שאין אדם שלא טועה. אין מה לעשות, זה ככה נגזר על המשמיים שיפסיד לפעמים. את פטורה מן הדין. לא, רב, יש את הפסוק, איתם חטאים מן הארץ, ואז אומרים למה חוטאים ולא חטאים. נכון. ברור שעדיף שאם יש לנו רשע, מעדיפים שהחטאים שלו איתמו מן הארץ ולא שהוא. אז לכן עושים קירוב והוכח תוכיח את עמיתך ומנסים כל מיני דברים לקרב אותם. אבל בהנחה הם לא מתקרבים, הם רק נהיים יותר ויותר אויבים של התורה. אז מצווה להתפלל עליהם שהשם ייקח אותם מהעולם. כמה שיותר מהר עדיף. אני נראה לי שאתם לא קראתם תהילים פעם אחת בחיים שלכם. אתם לא קוראות תהילים? מה הולך פה? בחורות ממדרשייה הייתם אמורות לדעת, התהילים בעל פה, יש בתהילים מעל 100 פסוקים. מעל 100 פסוקים כמה דוד המלך מתפלל לנפילת הרשעים שהשם ייקח אותם מהעולם. אתם לא קוראות תהילים? מסנך השם אסנה ומתקוטטך את קוטט. עד מתי רשעים יעלוזו? דוד משבח את השם שהוא מנקה את הרשעים מן העולם. בעבוד רשעים רינה. לא שמעתם את הפסוקים האלה? שהרשעים עובדים רינה, צריכים לעשות מסיבה. חכם עובדיה יוסף זצ"ל, פה היה מעבר לכביש פה. פעם הוא נתן דרשה לפני שאתם נולדתם, כולכם פה צעירות, אבל המורות זוכרות את זה. שהיה אז שתי רשעים, היום יש לך את ליברמן ולפיד, אז היה שניים אחרים. יוסי שריד ושולמית אלוני, שם רשעים מרכב. גם כן שונאי תורה ושונאי חרדים. אז הרב עובדיה אמר בדרשה, ביום שהם ימותו צריכים לעשות מסיבות בכל עם ישראל. בדרשה, הם שמעו את זה גם, הם היו חברי כנסת. הוא אמר, ביום שהשם יהרוג אותם, אנחנו צריכים לעשות מסיבות בכל הארץ. הוא לא היה פוליטיקלי קורקט פייקר. אתם יודעים מה זה פוליטיקלי קורקט פייקר? היום מצאו מילה יפה לשקרן. אומרים הוא פוליטיקלי קורקט. איך אומרים את זה בעברית? פוליטיקלי קורקט. בטוח שזה ביטוי בעברית. קורקט זה נכון, כאילו. הוא נכון מבחינה פוליטית, איך אומרים, הוא מחושב, לא יודע. הוא לא אומר את כל האמת, הוא אומר רק מה שנוח לשמוע. פוליטיקאי. פוליטיקאי, יפה מאוד. תודה רבה לכם, שיהיה לכם בעזרת השם כניסה טובה לראש השנה, כתיבה וחתימה טובה, שידוכים טובים, ברכה והצלחה וכל טוב.